פורטנייט הולכים להחזיר לנו את המפה הישנה בפורטנייט צ'אפטר 1. לפני שמתחילים, אם אתם מתרגשים מזה, תירשמו עכשיו כמנויים, תנו בלייק, והכי חשוב, תתמכו עם הקוד MTI באייטם שופ, וכולם תרשמו בתגובות, עם ישראל חי, במיוחד בתקופה הזאת, אנחנו אוהבים אותך עם ישראל. הדבר המטורף שאתם כרגע רואים על המסך זאתי המכונת זמן שהסירה את כל העולם, ואף אחד לא הבין בעצם מה המשמעות של המכונת זמן הזאתי. זה בעצם צ'אפטר 1, עונה מספר 5 בפורטנייט. וכמו שאתם רואים כרגע על המסך, גם שימו לב, באזורים של פרנזי פילדס אמורים להתגלות כל הדברים שאתם רואים כרגע על המסך. זה המבורגר, זה כל מיני דברים שהיה לנו בעצם בצ'אפטר 1, סיזן 5, ושימו לב לנתון הבא. אז כמו שאתם יודעים, אתמול היה לנו עדכון מאוד גדול על ההלווין, ובעצם באו לנו המון סקינים, המון שינויים למשחק, ושימו לב, אתמול התגלנו, וזה כבר אושר בכל המדליפים הכי גדולים בעולם, כמו אייפקס, שאומר לנו שבעונה הבאה, איך שיתחיל סיזן 5, שימו לב לנתון המטורף הבא. מה שיהיה בעצם, במשך חודש שלם אנחנו נעבור מצ'אפטר 1, שימו לב, מכל הסיזנים, מסיזן 1 עד סיזן מספר 10, שזה כל העונות שהיו בצ'אפטר 1. זה אומר שאנחנו נחזור כנראה למפה הישנה, וזה לא הכל. זה אומר שיהיו לנו נשקים של צ'אפטר 1, מקומות של צ'אפטר 1, כל מיני שחקנים, אולי דברים יחזרו לנו מהעבר. כולכם שואלים מתי זה חוזר, מתי הזומבית חוזרת, מתי הדברים האלה חוזרים. יכול להיות בעצם שהדברים האלה יחזרו לנו, אז תירשמו עכשיו כמנויים ותנו בלייק כדי להיות מעודכנים כמובן על הכל, ושימו קוד MTI בשופ, אבל חכו, זה עדיין לא הכל. אז אחרי כל העונות האלה, מעונה 1 עד עונה 10, מה שהולך להיות לנו בעצם זה איבנט עם חור שחור. כל זה אמור להיות באמת במשך חודש שלם שפורטנייט בעצם יעשו לנו בעצם חזרה לעבר, ובעצם מה שיקרה, הם יחזירו לנו את כל הדברים, הנשקים, ובסוף חור שחור. וכל זה אמור להיות בחודש שלם, בעצם לפני שאנחנו עוברים לסיזן מספר 5 בפורטנייט. זה אחד המטורפים. אז כמו שאתם רואים כרגע על המסך, אני מראה לכם את הצ'אפטר 1, מי שכבר לא יודע כמה זמן אתם משחקים. אז ככה נראה צ'אפטר 1, עונה מספר 5 בפורטנייט, וזה בעצם כל הדברים שהיו לנו אז. אנחנו רואים את כל הדברים החדשים, את מה שהולך שם. מי שלא משחק הרבה זמן פורטנייט, שידע שאומרים שזה אחת העונות הכי מוערכות בפורטנייט. אנשים ממש אהבו את העונה הזאת. אני יודע שאהבו גם את צ'אפטר 2 ואת העונה של המרוול, אבל זה באמת אחת העונות, וכמובן צ'אפטר 1, שזה המפה הישנה, שאנשים ממש ממש אהבו. זה נראה אחד המטורפים בעצם. אני רוצה שתרשמו לי כאן למטה בתגובות, באיזה עונה התחלתם גם לשחק פורטנייט. דרך אגב, לפני שממשיכים בהדלפות, שימו לב שיש לנו משימות בעצם, ואנחנו מרוויחים פיקקס מטורף, צבע לנשקים, אימוג'י, ועוד כמה דברים ממש מטורפים בחינם, אם תשחקו במוד אורד ראש. באמת המשימות הן קלות. אם תרצו הסבר משימות, תרשמו לי כאן למטה בתגובות. יש לכם כאן עוד משימות שמרוויחים גליידר, מרוויחים ריקוד ממש יפה, וזה בעצם משימות רגילות שנמצאות לנו במודים הרגילים בפורטנייט, אבל תרשמו לי כאן אם אתם רוצים שאני אעשה לכם הסבר משימות על כל הדברים האלה. ולא לשכוח, תימו עכשיו את הקוד MTI בחנות. בואו נמשיך להדלפות המטורפות. אז בואו בעצם נחזור קצת לדבר על העונה כמובן של צ'אפטר 1 בפורטנייט, שזה עומד לקרות עוד מעט, חברים יקרים. עוד 27 יום מהיום מהסרטון שאני מצלם את זה. אז כמו שאתם זוכרים שאמרתי לכם שנחזור למפה ישנה, שזה סיזן 1. כמובן שימו לב, מי שלא זוכר, היה לנו את הנשקים של סיזן 1, ושימו לב, כמו שאתם רואים כרגע על המסך, כל הנשקים האלה צפויים לחזור אלינו. אנחנו רואים שם נשקים כמו הזפטרון, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, וזה באמת אחד הנשקים הכי מטורפים שהיו אי פעם בפורטנייט. זה באמת נשמע כמשהו ממש ממש גדול. ושימו לב שכל זה, כל העונה הזאת, כל החודש המטורף הזה, שיהיה לנו את כל העונה של צ'אפטר 1, בסופו של דבר, כמו שאמרתי לכם, אשכרה יהיה חור שחור. בונה, מה יכול להיות יותר טוב מזה, חבר'ה? אז אתם יודעים שכל השינויים האלה יקרו בעצם, זה יהיה האיבנט הכי גדול בפורטנייט. זה יתחיל מ-6 בנובמבר עד ל-3 לדצמבר, וזה יהיו 4 שבועות של כל שבוע עדכון חדש בפורטנייט, ושינויים
במפה, ושימו לב, זה אומר שנהיה בצ'אפטר 1, אבל זה לא בטוח שנהיה מעונה סיזן 1 כמובן, עד סיזן 10, יכול להיות שנתחיל מעונה 5 בצ'אפטר 1, עד עונה 10, לא בדיוק מתוכנן השינויים כמו שצריך, אבל אנחנו נהיה בצ'אפטר 1, זה אחד המטורפים, והולך להיות לנו שינויים מטורפים, כל שבוע עדכון חדש, משימות חדשות, דברים חדשים, וואו. דרך אגב, כמו שאתם רואים כרגע למסך, אנחנו נמצאים כרגע במגה סיטי, ואמורים להיות משודרים על 3 מסכים, השמיים של צ'אפטר מספר 1 בפורטנייט, כרגע זה עדיין לא נראה, כמו שאתם רואים כרגע על המסך, ככה זה אמור להיראות, זה אמור בטח להיכנס בתוקף בזמן הקרוב, השינויים של הלווין, השינויים של צ'אפטר 1, עומדים להיות ממש מטורפים, אז שימו קוד MTI, תירשמו כמנויים, מי שרוצה אצלי באינסטגרם, יש תמונה של החבילה מהעונה הבאה שאנחנו הולכים לקבל, שימו לב, זה יעלה כסף, וזה כמובן אחד העדכונים המטורפים, תרשמו לי כאן למטה בתגובות אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, לרשום עם ישראל חי, תמוך עם הקוד MTI בשופ בפעם השנייה, והכי חשוב, תפרגנו בלייק, בואו נגיע לפחות ל-2000 לייקים, אוהב אתכם ונתראה בסרטונים הבאים.